שלום לכולם, אני אריאתה נאדר מהמכללה להוראה וטכנולוגיה. היום אני בן 26 וזאת התמונה שלי אז שהייתי בכיתה ה' בשנת 1993. נעים מאוד, זה אבא שלי. אף אחד לא יודע בין כמה הוא בדיוק, אבל מה שבטוח שהוא נולד לפני קום המדינה. דרך אגב, זאת תמונה לפני 9 שנים. היום הוא נראה יותר חתיך. מאחל הצלחה לכולנו.